בואו נדבר, נשמע זמרת שהיא באמת יודעת איך עושים את העבודה. זה רעיון מצוין. בבקשה. פשוט, אני אגיד לך, התחלנו עם זה כבר לפני שבועיים. כן, כן, ועוד מעט אובמה בארץ, ואנחנו רוצים לדבר עם הזמרת שתופיע מולו. כן, שתציג לנו את עצמה יותר. הרלה. היי, שמי אילנה. השנה מלאו לי פחות ממה שאני נשמעת. כל יום שלישי אני נוסעת להוריי להוציא גזם. הצליל האהוב עליי, כפות רגליים של כלב על פרקט. טעם שזכור לי מהילדות, ספידה. הדבר שאני הכי אוהבת לעשות עם חברים זה סולחה. סבא שלי המציא את הנסורת. אני קראתי לא פעם ולא פעמיים את הביוגרפיה של בגין, 400 עמודים. שמו הפרטי מנחם. מופיע בעמוד 200 ומשהו. יש לי אוסף נדיר של תריסים, דבר שיכול לגרום לי לבכות, גז מדמיע. לפני השינה אני אוהבת לקרוא את התווית כביסה של הפוך. למדתי שחייה בבידה. החלום שלי הוא לעשות סרט עלילתי על רחת לקום בתלת מימד. בכיתה ה' הייתי סולנית בתזמורת קקל, ניגנתי על עץ צפצפה. מה אני לא רוצה לקבל ביום הולדת? מחזור. אם הייתה לי מכונת זמן, הייתי חוזרת אחורה ומחליפה אותה לסודה סטרים. היה לי פעם מאהב אובססיבי שהתעקש פעם אחר פעם לא לענות לי. הכי אני שונאת לזרוק? עשי הלום. למדתי 3 שנים את המספר טלפון שלי. פעם אחת שיחקתי בעירום, מונופול. יש לי פוביה מדברים עם אנטנה. הציטוט האהוב עליי הוא לשכנים. אני אילנה, ואני הולכת לשיר בפני נשיא ארצות הברית מישל חוסיין אובמה. אילנה? מישל חוסיין אובמה. אילנה? כן, הלו? מיפו? טאץ' ווד, טאץ' ווד, כן. אפשר שאלה רגע על ההופעה שלך מול אובמה? לא, מה זה לא? לא כעת, אני באמצע קרייסס. אז מה קרה? אני פה מול האסלה. אני כבר הורדתי 2 מכלים, ואני ממתינה לדאבוני שהוא יתמלא עוד פעם. לא, אז בוא, בסדר. יש פה קרייסיס, אני חייבת שתמלא שוב. לא חשוב בדיוק מה הקרייסיס. אני מקווה שזה יתמלא מהר, כי אני חייבת לצאת, ואני לא יכולה להשאיר את מה שנשאר פה לבד, ולא השגחה unattended. אני לא יכולה. אוקיי. קקה עיקש. תודה רבה, אילנה. זה מה שיש לי פה, זה המקרה. זה המקרה? ואני גאה בזה שהוא כל כך עקשן. אני אתייק את זה ככה. תחת קקה עיקש. אני גאה בו שהוא כזה עיקש, אבל די, תצטרף לחברים שלך ותסחו לאן שצריך לסחור. מסתבר שגם לקקה לפעמים יש ציפורניים והוא נאחז בהם עד הסוף. בדפנות, כן. רגע, טאץ' ווד, אתה לא רוצה לשמוע את השיר שאני אבצע בנשיא? אם את פנויה לזה, רק אם את פנויה לזה, אז בבקשה. אני פנויה, עכשיו אני פנויה. תן לי, הנה, התמלא, רגע. לא, את לא אמן, תראה. לא. אני עוד רואה... הנה, נבלע. הכל? אין כלום. תחכי עוד שנייה, אולי זה יקפוץ חזרה. לפעמים גם זה קורה. רגע, צודק. תן לי רגע להסתכל מקרוב יותר. אין. לא. יופי. שום דבר. אוקיי, אז אפשר לשמוע את השיר? על הכיפה, כן. דמיין אותי. כן. סמלה לבנה, מלון המלך קינג דיוויד הוטל, שיר של ג'ייזי פינגרינג אלישה קיז. כן. זה נקרא לילה בניו יורק, האזנה ערבה. אז אמרת אילנה, בביצוע ראשון, לשיר שהיא תעשה מול אובמה. זה התחיל, נכון? עוד לא. לי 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 כי אנחנו כבר בשידור. אילנה, זה כבר משודר עכשיו. ושים לב. מה? צילי לי
טוב, אני לא יודע מה. לילה בניו יורק, ככה זה הגובה שצריך לשיר בו, זה לילה למטה, יורדת לניו יורק. יופי, הגעת. עליתי בסולם קצת גבוה, אני לא רואה כלום. את צריכה לרדת מהעץ הזה. חשוך לי בסולם. מה? וואו, קיבלתי ורטיגו, עליתי בסולם כך גבוה, לא, שקיבלתי ורטיגו. תרדי כמה שלבים. כן. וואו. ככה את הולכת, לילה, כן. זה העיבוד גם של... ככה, אבל אני לא מבינה למה שמו לי את הסולם כך גבוה. נראה לי, יצא לי הברית בצוואר. ראית, את נהיית אדומה. היה לי לדפוק לי על זה. הרגשת דופק במצח. בוא נקשקש עד שבע הפזמון, אני לא יודעת את המילים. לא, אבל מה זה לא יודעת את המילים? עד שאובמה יבוא תדיר. לילה, אלה המילים שהוא הכי אוהב בעולם. לילה, זה המילים שהוא הכי אוהב בעולם? לא יודעת את זה עליו. כן, לילה. וואי, זה בית ממש ארוך. אבל רחב. לילה, הצטרפו אליי, לילה. את רצינית? זהו, זה השיר פחות או יותר, נכון? מה? זה לילה בניו יורק. ירדת, יפה. זה על יד המקדונלד. מה? אל תזרקי סתם מילים אמריקאים. זה לילה בניו יורק. כן. זה במלון על יד המקדונלד. המלון על יד המקדונלד. דולר 7 סנט כל הלילה. דולר 7 סנט כל הלילה בניו יורק. זה לא העונה עכשיו. לא העונה. לא. טוב, אילנה, בכל מקרה כבר עברת את העיני הבטחה וכאלה, מישהו תחקר אותך? אני ביקשתי שיתחקרו אותי, אני הזמנתי 2 מאבטחים גדולים, כושים. כושים. אבל אני מקווה שהם הספיקו לשלוח לי, כי אני מטמינה את הכל, שיהיה להם הרבה עבודה. תודה רבה אילנה על בבקשה, להתראות, שבת שלום. תודה. לילה. אני יכול להנמיך לך את הפרק. כן, רק רגע. מה? תן לי עוד נגיעה בחצי מכל. מה חצי מכל עכשיו? כן, את רצינית? כן, אם אפשר. מה, זה קפץ? כן. זהו. אם זה לא יוריד אותו, אז אני כבר לא יודעת. אני לא מאמין ש... לילה בניו יורק, על יד המקדונלד, אני רצה בפארק, זה לילה בניו יורק, פסל עם עמוד של אש, זאת ליידי גודייבה. לא פסל החירות. פסל החירות קוראים לו ליידי גודייבה. מה פתאום, מה ליידי גודייבה? כן! הבחורה עם המסעדה על הראש? עם המסעדה מסתובבת על הראש, ליידי גודייבה. זה לא ליידי גודייבה. בניו יורק, על הטאנל. לא על הטאנל. בוודסון, בנהר וודסון. חותרים למה? עם שרון טייכר וערן זרחוביץ'.